אני חייבת להזהיר אתכם מפני עוקץ חדש, במיוחד לדוברי השפה הרוסית. אליי הגיעו ספציפית 2 לקוחות כאלה, אין לי מושג מה קורה בשאר הארץ. ככה העוקץ מתבצע. מתקשרים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, אנחנו מדברים מבזק או סלקום, לא משנה איזושהי חברה, ואנחנו טכנאים, ויש לכם איזושהי תקלה. מזייפים איזושהי תקלה, ואז הם אומרים להם דבר כזה, במקום שתחכו לכל כך הרבה זמן לטכנאי, אפשר לפתור את התקלה היום. ואז הם אומרים להם, תורידו תוכנת AnyDesk, אנחנו דרך הטלפון נפתור לכם את התקלה. ואז יש לקוחות שלא מבינים את הדברים האלה, ומורידים את ה-AnyDesk, ואז נותנים להם את המזהה ל-AnyDesk שלהם, שזה השתלטות על המכשיר. משתלטים להם על המכשיר, נכנסים לאפליקציות, במיוחד לאפליקציית הבנק, ומושכים משם כסף. לקוחה ראשונה שהגיעה אליי לפני שבועיים, גנבו לה 12,000 שקל. הגיעה אליי הבוקר עוד לקוחה כזאת, גנבו לה בסביבות ה7,000 שקל. בנק, לצערנו, לא יחזיר להם את הכסף. אך ורק בגלל שהם נתנו להם אישור להיכנס לתוך הטלפון וגישה לחשבון הבנק. אל תיתנו לאף אחד לשכנע אתכם או לעשות לכם לחץ, להוריד איזושהי תוכנה שיכולה להשתלט לכם על הטלפון או לתת גישה למכשיר שלכם. בטח ובטח לא לאנשים שהם אלה שהתקשרו אליכם ולא אתם אליהם. תזהירו את רוב דוברי הרוסית שאתם מכירים מההונאה הזאת, זה קורה.